שימו לב, פה זה עיראק, ליבריה, ירדן, פה אמריקה, פה סוריה, פה אנחנו, ופה כל מיני כאלה עוד, עוד מסביב. עכשיו שימו לב היטב, במידה, והיה, ואני חוזרת ואומרת שוב פעם, והיה, שבכל זאת ישוגר לעברנו טיל, אז שאול, אתה לא זז מז'בוטינסקי פינת שלמה המלך, כן? נדיה, את לא זזה מהממתקייה. צוף ולאה, אתם מהפיצריה לגלידריה, מובן? עכשיו אתם במידה, ויש אזעקת אמת, כלומר טיל. אתם לא נותנים לאף אחד להיכנס, לא לטיל ולא לאף אחד אחר, אפילו שיבוא ושיגיד שהוא מה-CNN. לא מעניין אתכם, אף אחד לא נכנס. שלום זיבה. סליחה על האיחור, אבל אני מצטער שאיחרתי, אבל הבאתי איתי מתנדב חדש, סרגי גרישה קלמרי. שף! רגע, הוא מתנדב חדש מברית המע"מ, והוא רוצה להיות איתנו, בא לעזור ל... פרידמן! למה מפקדת צועק? היא לא שומעת טוב. פרידמן! שב, עזוב הכל, עזוב הכל, אמרת לך ושב. פרידמן, אמרת לך, עזוב הכל ושב מיד, אני לא אסבול יותר את האיחורים האלה, פרידמן! ברוך ברכה, קלמרי, שב! סליחה, כבר אני יושב. פרידמן, אני לא אסבול איחורים, אתה מבין אותי? אני מבין שאת לא צריכה לסבול. אתה מעצבן אותי! המפקדת, את באמת לא צריכה לסבול. שב, מספיק, מספיק, אתה לא צריך לסבול. החיים הם קצרים ואין מה לסבול כל כך הרבה. תודה רבה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, שמהיום... פרידמן, אתה מתבונן אליי, אני אומר לך שמהיום... מהיום אני המפקדת בשבילך, אתה מבין? ולא שום מילה אחרת, כן? כן, כן, זיבה. שתוק. מה? ברוך בואך, קלמרי. למענך אני אחזור על כמה עקרונות החדשים של המשמר האזרחי. תודה רבה, מפקד. אז... מכיוון שאנחנו היום, הנה פה נמצאים כל העקרונות, מכיוון שאנחנו היום במצב של פתיחת הערכאות, הרי שאנחנו עכשיו במצב חדש לחלוטין, כלומר שמהיום אני הופכת אתכם למשמר אזרחי ממוכן, מתוחכם, ממוחכן, כמו שצריך, מובן? כן. כיפק! היי! היי! כיפק! נדמה לי שאמרתי כיפק. היי! היי, היי, היי! היי, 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 קלמרי, קלמרי, לא צריך להיות יותר מדי, ברוך בואך. תודה רבה, כיפק. החדש, יש לו ביטחון שדה? מה, אבא שלו, סבא שלו היה יהודי, כן, הוא יהודי. אל תתחכם איתי, מובן? מה עשיתי? אל תתחכם איתי, שימו לב מה שאני אומר לכם עכשיו. על סדר היום שלנו כך. מהיום אין יותר שושבוש, כן? כל המשחקים האלה שלכם. יש סדר ומשמעת. אני הולכת לעשות מכם משמר אזרחי כמו שצריך, כן? כן. עכשיו כן. שימו לב. כן. אני אומרת כזה דבר. כן. הלילה, כמו שאנחנו יודעים, כן. התחילה המלחמה. כן. איתוי כזה, אני לא הייתי עושה את זה בלילה, אבל יש מי שחשב אחרת. נו. No. בכל אופן, מעכשיו מצבנו הוא חדש לחלוטין, כמו שכבר אמרתי. אני רוצה עכשיו לראיין כל אחד ואחד מכם. פשוט תבינו, יש לי כל כך הרבה דברים על הראש, אני צריכה עכשיו לרשום לא רק סדר יום, אלא סדר דקות. בסדר, מאיך את רוצה מה את רוצה מה שאני רוצה לחלק אתכם לצוותים. כן. עכשיו, כל צוט וצוט ייבחר על פי הכישורים שלו. בסדר. עכשיו, את הכישורים האלה אני אעשה על ידי זה שאני אראיין באופן אישי כל אחד ואחד מכם. שטוק! ברוך בואך, קלמרית. כוונה לא אליך. חמוד. נו, את רוצה שניכנס בסדר? אני אראיין אותך ראשון. אני לא יכול... ראשון אתה תתראיין. זיבה, המפקדת, אני לא יכול להיכנס ראשון. למה? בגלל ש... קודם, הוא אחרי, you after me, ו... לא יודע. You after me. מי? You. מי? You. אה, מי? Not you, ורדינה כהן. הוא! הוא, ורדינה כהן. You! פספסת, פרידמן, פספסת. למה, בול? לא, לא. מה? בול זה... איי, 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 רגע! נו. בול זה פאנג! זה פספוס. בול. זה טוב? יפה, כולם פאנג! פאנג! בסדר, עכשיו התאמנו על יבש, עכשיו שימו לב, אנחנו הולכים לשחק באש, אנחנו הולכים להתאמן על רטוב, כן? מה את אומרת, חיה? קודם כל אני ארטיב אתכם כמו שצריך. פרידמן, אותך נרטיב, טוב, טוב. תודה. אתה אוהב את זה. אוקיי, עכשיו, אש! בול, תצא מן הכלל. אוקיי, עכשיו לשבת במקומות, ולשבת במקומות בוחן בעל פה.
שימו לב לשם, יש לו. מהר, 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 זמן. פרידמן. מה? אני רוצה לשאול אותך. כן. מה אתה עושה במקרה אם אתה נתקל בטיל? טוב, קודם כל... שנייה, פקד. אני יכול לעמוד? בבקשה. תשמעי, אם אני נתקל בטיל, קודם כל אני מפנה את כל האנשים מכל השכונה, כן, אני מוזיל את האנשים מהרחוב, ואחרי זה אני בודק איזה טיל זה, אם זה טיל קונבנציונלי, אז אני רגיל, זה לא משנה לי כלום. אם זה טיל קימי, אז אני מוציא את המסכה ונותן להטיל נוגרה עם הראש. ואם זה טיל גרעיני, אז כבר אין מה לדאוג. שלילי. שלילי? לא, אין לך מושג בכלל במה מדובר. כל העסק הוא עתימה. עכשיו שימו לב, בואו תראו מה יש לנו פה. הכספת, רגע, מספר סודי. שימו לב, יש לנו פה ניילון. זה מצרך יקר ערך. דונם ניילון שווה היום יותר מאשר דונם אדמה במרכז הארץ. זה דבר ראשון. עכשיו פה יש לנו את שלושת הטייפים. קודם כל, המסקינג טייפ. או ה... או הסלוטייפ בעצם, קודם כל הסלוטייפ, הוא נועד לאטימה נגד גזים. כן. קלמרי. קלמרי. אתה יושב כל הזמן בלי לשאול כלום. הגיע הזמן שתשאל איזה שאלה, קלמרי. אתה לא יכול לשבת ולשתוק כל הזמן. גברת מבקדת, סלוטייפ אני יודע מה זה, מסקינג טייפ אני יודע מה זה, רדיו טייפ אני יודע מה זה, אבל מה זה גזים? שף, שף, קלמרי, גזים זה, נו, צ'רנוביל כזה. דה, צ'רנוביל, יאי. יפה, יפה. ואתה דווקא ניחשת נכון, כי הבא אחריו זה המסקינג טייפ, שהוא נועד לאטום את הגזים שעוברים את הסלו. בסדר. עכשיו, הטייפ השלישי, שהוא באמת הכי חשוב, זהו הרדיו טייפ, שהוא נועד לשלוח לנו הוראות, לתת לנו חדשות. עכשיו אתם בטח שואלים למה הוא איננו פה, מכיוון שאין להשיג בטריות, אז אפשר לזרוק אותו, כי אין מה לעשות איתו. אוקיי. טוב, המפקד, אפשר...